שבין היתר על פטירתו של הכהן הגדול הראשון, אהרון אחיו של משה, שבעיניהם של חז"ל דגל בזה שהוא היה אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות, ובמדרש מסופר על המאמצים של אהרון הכהן הגדול להביא, שלום בין אדם וחברו, ואף להביא בידי שלום בית בין איש ואשתו. וכתוצאה מכך, כתוב במדרש, היו אלפי זוגות שקראו, לילדיהם בשמו, בסימן, בביטוי להכרת החוק. הערב אנחנו מתכנסים לפעם האחרונה בשנת הלימודים תשע"ג. זאת המעילה של סדרת ההרצאות שלנו השנה. אתם כבר רואים במושבים שלכם רשימה פרלימינרית של המרצים שיצאו כאן בשנה הבאה, ואני מקווה שכבר יקבלו בדואר, האלקטרוני וגם בדואר הרגיל עד סוף החודש, כלומר לפני ה-15 ביולי, גם רשימה של הנושאים, של ההרצאות, כך שתוכלו להחליט ולחדש את הלימודים שלכם, ואני מאוד מקווה שכן תחליטו, שהרשימה תמצא חן, אבל ברוח הזה של הכרת הטוב, כן, שהזכרנו במדרש, אני רוצה לנקוב בשמותם של מספר אנשים שבלעדיהם הסדרה של השנה הזאת לא הייתה מתקיימת, ולא הייתה מתקיימת בהצלחה כלשהי. אז ראשית כל, תודות לפרופסור זוטן שערך לנו את התוכנית המגוונת של ההרצאות בשנת תשע"ג, ותודה רבה לכל אחד מחברי הצוות הנפלא של המרכז מורשת היהדות על שם סימבליסטה. הם עובדים לרוב מאחורי הקלעים, אבל הם משקיעים רבות, עובדים קשה על מנת לערוך את הפעילויות שלנו כפי שצריך. את מנחם בגר אתם רואים מדי שבוע, שעובד בצורה מסורה, עובד קשה לטובת המרכז. לילי הודניק, כולכם מכירים, המזכירה הנאמנה והמסורה שלנו, גדעון שפיגל, שעושה בערב, שרובכם יודעים לאורך השנים, גם אלון יצחק, עוזרו של מנהל הבית, שעובד בדרך כלל בשעות אחרות, ועמיתה גינת שעזרה לי בפיתוח תוכניות למרכז שישבה הערב במקומו של גדעון מאחורי השולחן בכניסתכם לתוך הבניין. כולם תרמו רבות למרכז לאורך השנה, ותבוא לעולם הברכה. אנחנו אסירי תודה לכולם. המרצה שלנו הערב היא דוקטור ציפי לוין ביירון, שהיא משוררת, מורה, אשת חינוך, אשת מדעי היהדות, וגם רבה מהזרם ההומניסטי החילוני. היא הוסמכה לרבנות במכון תמורה, קידום היהדות ההומניסטית החילונית. היא עובדת כמורה ומרוויחה במסגרות חינוכיות רבות לאורך השנים, וגם הוציאה לאור מספר ספרי שירה, תמונת חול, פגיעה בכבד, כריכה רכה בתורת היחסות של האננס. הערב היא תרצה בנושא להיות רועה של נמרים, שקיעי זהות יהודית נפתרת,
ביצירתה של נטליה גינזבורג. דוקטור לוין דיברון. תודה רבה לפרופסור ג'רמי כהן על הקדמתו. תודה נוספת לפרופסור אהרון דותן שפתחתי בנדיבות לב בתנועת יד רחבה את דלתות האכסניה החשובה הזאת. אני מאוד מוכירה, תודה. וכעת אני רוצה לעבור לנושא ההרצאה שלנו. למעשה, אני מבקשת כאן לבדוק שקיעי זהות יהודית בכתיבתה של נתניה גינזבורג. אבל הנושא הזה הוא נושא ספציפי, נקודתי, שברקע שלו עומדות שאלות הרות גורל וחשובות ורחבות יותר, כמו מי הוא סופר יהודי? האם סופר יהודי הוא זה שההלכה האורתודוקסית אפשרה לו להיקרא יהודי, כלומר שהיא לא יהודייה? האם, מהי ספרות יהודית? האם ספרות יהודית היא זו שנכתבת בשפות של יהודים? כגון עברית, יידיש, לדינו, ערבית, יהודית. האם היא נכתבת על ידי יהודים שהתקבלו על ידי ההלכה או על ידי אחרים גם כן? האם היא עוסקת בנושאים יהודים בלבד? האם היא חייבת לרפרר ליצירות ספרות גדולות, קנוניות של התרבות הדתית היהודית, המסורתית היהודית? ובכלל, מה תפקידה של הספרות בקביעת הזהות? האם גם היא משתתפת באיזשהו תהליך מקביל לתהליך האורתודוקסי? אני רוצה לפתוח, אתם רואים שהכותרת כאן חסרה, הכותרת המלאה של ההרצאה שלי היא להיות רואה של נמרים, לכתוב זה כמו להיות רואה של נמרים. כן, זוהי מטאפורה שלקחתי מדבריה של נטליה גינזבורג, והיא משתמשת בשתי מטאפורות מאוד מעניינות על מנת לתאר את תהליך הכתיבה. האחד זה לכתוב זה כמו להיות רואה של נמרים, והמטאפורה השנייה היא לכתוב זה כמו ללמוד לנשום מתחת לערמת חצץ. עכשיו, כמו שאתם מן הסתם מרגישים, המטאפורות האלה מחזיקות דבר והיפוכו, או פירושים מאוד מאוד קונטרוורסליים. מצד אחד, להיות רואה של נמרים, או לדעת להפעיל את שרירי בית החזה כך שהחצץ לא ישבור את העצמות ולא ימחץ את הריאות, זוהי חוויית כוח מאוד גדולה, שבמטאפורה הראשונה מצליחה הרבה אומץ לב, הרבה מנהיגות, הרבה נחישות. אבל יש בתוך המטאפורות האלה גם איזושהי חוויה אחרת, מאוד הפוכה, של חרדה עמוקה, חרדה קיומית עמוקה מאוד. והנה, נטליה גינזבורג בעצם בשתי המטאפורות האלה, באופן מאוד אינטואיטיבי ומאוד אולי אפילו בלי משים, נוגעת באיזשהו מאפיין מאוד אימננטי ועמוק שקשור לתרבות או למסורת היהודית. ואני מתכוונת לקשר החשוב שבין ספרות לבין החיים, בין ספרות לבין ההיסטוריה, בין ספרות אולי לבין טראומות היסטוריות שהיו צמתים מאוד חשובים בהיסטוריה היהודית. למה אני מתכוונת? רבים מן החוקרים סבורים שהקאנון של 24 הספרים של המקרא הוא בין השאר תולדה של חורבן בית ראשון. חלק אחר מן החוקרים סבור שספרות ההיכלות,
המשנה, התלמוד, הם תולדה של טראומת חורבן בית שני. חלק אחר של החוקרים סבור שהקבלה הלוריאנית היא תולדה של טראומת גירוש ספרד. כלומר, כבר באופן מאוד מהותי מתאפיינת התרבות היהודית באיזשהו קשר מאוד עמוק שבין ספרות לבין היסטוריה. הספרות הדתית המיוחדת הזאת שדיברנו עליה בעצם מצד אחד משמשת איזשהו סוג של מקלט, של מקור של ניחומים, של בריחה מן המציאות הקשה של גלות, של רדיפות, של רצח. ומצד שני, אותה ספרות בדיוק, המקום המנחם הזה, הוא גם המקום שמאוד מאוד מפתה להישאר בו, להתכנס בו, להתנתק בו מתלאות החיים, ובעצם באופן כמעט מנבא את עצמו, אנחנו רואים שהספרות מייצרת איזושהי היבדלות, איזושהי אחרות, איזושהי שנאה, דחייה, שבסופו של דבר כמעט מנבא את הטראומה הבאה. אם כן, אני מבקשת בעצם למקם את יצירתה של גינצבורג בתוך יצירה יהודית, חילונית, שנכתבת אחרי טראומת השואה. ספרות שאחד מן המאפיינים החשובים שלה זה הטרנספורמציה של השאלות התיאולוגיות הגדולות שהיו נידונות קודם בספרות הדתית שלנו לתוך שאלות חילוניות וקיומיות. חשוב אם כן לקרוא את גינצבורג, לשמוע את קולה הנחבא והפתלתל בתוך מסגרת הדיון של הספרות הגדולה הזאת, שגם היא הד חשוב מאוד לטראומת השואה, וגם היא באיזשהו מקום תבנה נדבך מאוד חשוב בתוך היצירה היהודית בעתיד. או במילים אחרות אולי אני אמר שגינצבורג, כמו ראשי ההשכלה, ראשי תנועת ההשכלה, סבורה שהספרות היא זו שתוליד את העם, היא זו שתוליד את הזהות, והיא זו שתוליד את המנהיגים של העם. אני לא אתעכב כאן על תולדות חייה של גינצבורג, מפני שכל הדברים הללו אפשר לקרוא בקלות בגוגל. אבל אני כן אתעכב על כמה פרטים שיהיו משמעותיים לצורך ההרצאה. אז קודם כל, גינצבורג נולדת במשפחה מעורבת. האב, ג'וזפה לוי, הוא איש טריאסטה, יהודי כמובן, יהודי אתאיסט דתי מאוד. והאימא, לידיה טנזי, היא נוצריה, או לפחות ממוצא נוצרי, ממילאנו, משפחה של סוציאליסטים. וגם היא אישה אתאיסטית, ובעצם זה מה שמאחד את שני האנשים האלה. הם בונים בית שהדת שלו היא אתאיסטית, ויחד עם זה מתלווים לזה גם הסכמה לגבי הדרך הסוציאליסטית ואחר כך הדרך האנטי-פשיסטית האקטיבית. ולמעשה הבית הזה איננו קשור לא בקשרי משפחה מורחבים ולא בשום קשר קהילתי. כלומר, הם לא שייכים לא לקהילה הנוצרית וגם לא לקהילה היהודית. והדבר הזה יתברר כחשוב מאוד בהמשך. אם כן, המסמר האחרון בארון המתים של הזהות היהודית של נטליה גינצבורג הוא טקס הקבורה הנוצרי שלה. רוב החוקרים של הספרות האיטלקית טוענים שזה בעצם ההוכחה הניצחת לכך שגינצבורג היא סופרת איטלקייה לכל דבר, לכל דבר ועניין. ואני בהחלט מסכימה ברמה העקרונית
שכשאדם קובע בדעה צלולה ומתוך מודעות עמוקה היכן הוא רוצה להיקבר, זה בוודאי דבר, או זה דבר גורם חשוב מאוד במערך הזהות שלו. אבל לפני ארבע שנים נסעתי ונפגשתי עם ביתה של גינצבורג, עם אלסנדרה גינצבורג, נפגשתי איתה ברומא, ובתוך הרעיון שלי הסתבר לי שנטליה גינצבורג בכלל לא בחרה להיקבר בקבורה נוצרית. קבורה נוצרית למעשה הייתה החלטתם של שלושת ילדיה מלאונה גינצבורג, שהיה יהודי גמור תרתי משמע, והם אלה שהחליטו לקבור אותה לצד בעלה השני, גבריאל לבלדיני, שהיה באמת נוצרי. מפאת צנעת הפרט לא שאלתי למה, אבל התשובה הייתה די ברורה, לא הייתי צריכה לשאול. כי א', נטליה גינצבורג התנצרה בסתר בשנות ה-60, ב', קבורה בתוך בית הקברות היהודי צריכה להיות מוסכמת שהאדם שנקבר הוא יהודי, אבל מאחר ואימה איננה יהודיה, אז מן הסתם הייתה עלולה להיווצר כאן איזושהי שאלה, מחלוקת, שהילדים רוצים למנוע. והדבר השלישי הוא שלמעשה להיקבר בתוך בית הקברות היהודי ברומא, אתה צריך קודם כל לשלם את מסי הקהילה. וגם זה כמובן נטליה גינצבורג לא עשתה. אז כדי, מה שנקרא, למנוע בושה או תחושה לא נעימה, הם החליטו לקבור אותה לצד בעלה השני, לצד גבריאל לבלדיני. אבל זאת אחת ההוכחות הנחרצות בכל הכתיבה הפרשנית על גינצבורג, שהיא סופרת איטלקייה, וכל מי שמעז לומר איזו מילה לגבי זהותה היהודית, הוא פשוט חוטא חטא קשה, לא נכון, לא סביר לחלוטין מבחינת הזהות היהודית של נטליה גינצבורג. אם כן, זהותה היהודית היא עניין שלי, זניח. בתוך החיפושים שלי מצאתי שני פרשנים בשנות ה-50, שהזכירו את הקשר של הדמויות היהודיות של גינצבורג עם דמויות מקראיות שמתאפיינות בזקיפות קומה, בנחרצות, באומץ לב ובשפתיים חוצות. אבל אין שום פיתוח של הנושא הזה, וגם ב-2008 יצא עוד ספר של אחד מפרשני הספרות הגינצבורגית, שמדבר על זה שגינצבורג הסכימה להיות, לתת איזושהי עדות על אסונו של העם היהודי, ובעצם בזה מתמצא החלק היהודי שלה. אוקיי, התזה שלי היא הזהות היהודית של נטליה גינצבורג, למרות התנצרותה, החשאית, זה חשוב, החשאית, ולמרות גבורתה המצוות, זהותה היהודית של גינצבורג היא אחד מעמודי התווך של יצירתה. ועכשיו, על מנת שאני אוכיח את הטענה הקונטרוברסלית הזאת, אני אנסה לעשות כאן שני מהלכים. המהלך הראשון, אני אנסה ליצור לעצמי איזושהי לגיטימציה לקריאה אחרת בתוך כתביה של גינצבורג, שהבאתי פה כמה מתאבנים שאנחנו עוד נגיע אליהם. והחלק השני של ההצעה ידגים את הסילואט של הזהות היהודית, הגינצבורגית, כפי שהיא באה לידי ביטוי, בתוך יצירתה הספרותית. וכאמור, אני חוזרת לפתיח של דבריי. אני לא הטרחתי אתכם רק בשביל גינצבורג. אני הטרחתי אתכם בעיקר בשביל השאלות הגדולות שעומדות ברקע של הדור הספרותי שלנו. מי הוא סופר יהודי? מהי ספרות יהודית? מה חלקה של הספרות בקביעת הזהות היהודית? ובכן, את המסע הזה